אם כן, נמצא איתנו כאן דרור תמיר. אתה מציג אותו כאילו לא הולך להדליק משואה. לא, זה לדעתי... מה? יכול להיות שהוא הולך להציל את, את הרעב, את כל בעיית הרעב בעולם. הולך לפתור אותו. והוא מייסד ומנכ״ל חרגול פודטק. ובעצם, מה שאתה רגע, מה אתה מייסד? חרגול? תראה, במקור נקראנו סטק צרצר. תתן לי תמונה, תכוון, שימו לב. זהו חרגול... חרגולים. זה לא חרגול, זה חגב. יפה, זה חגב. כי זה כשר. גם חרגול כשר. גם חרגול כשר? חגב חרגול והרבה קשרים, כתוב בויקרא. רגע, בוא תעשה לנו חשב. קודם כל, מה אתה עושה? מה אתה... תצד... היית עם ישראל במדבר? מה, איך הגעת לזה? מה העניין של... תראה, אבות אבותינו הלכו במדבר ואכלו חגבים, ואבות אבותיי הלכו בשנות ה-50 סירים ומחוותות להבריח אותם, והם ראו שיש כמה יהודים טובים שהולכים ואוספים אותם ואוכלים. תימנים. תימנים. ומרוקאים, ואלג'יראים, ותוניסאים. כן. ואני את הסיפורים האלה שמעתי כילד, וכשאני כיזם למדתי על הבעיה של מחסור בחלבון בעולם, אז הפתרון היה מאוד פשוט. יש פתרון כשר. למה זה פתרון? כי מה, הם באים בכמויות? מה היתרון פה? אתה נוגע בנקודה מאוד חשובה. זאת אומרת, הכמויות, היכולת שלהם להתלהק, מאפשרת לעשות גידול אינטנסיבי שלהם, חקלאות אינטנסיבית. מעבר לזה, הם נותנים הרכב תזונתי הטוב ביותר שאפשר למצוא בעולם החי. 70% חלבון בחיה הזאת בלי שום עיבוד. הם מאוד בריאים לנו, הם לא פוגעים בסביבה. זאת אומרת, אחרי אימון בכושר, אתה צריך לאכול כמה חרגולים כאלה? בדיוק. קלוריות, מה איך הקלורי של חגב אחד? אין לי את המספר המדויק להגיד לך, אבל אחוז... זה גבוה או נמוך? הוא יחסית נמוך, יש בעיקר חלבון, אין כמעט שומן. ומה, ואוכלים אותו, כאילו, איך אוכלים, מה... אתה מוזמן. לא, אני תכף אנסה לראות אם אני עובר. אבל מה, אתה אוכל אותם? אני אוכל אותם, כן. כן, אתה לילדים וזה נותן מגיש. הילדים מתים עליהם בבית, הם גדלו לתוך זה, לי יש עדיין את החששות כי אני לא גדלתי. אבל אוכלים זה מלוח, כי במזרח עושים את זה מתוק, מלוח, חריף. יש הכל. אתה מגדלים את זה? אנחנו עושים גידול מתועס של חגבים. בצפון, באליפלת. הרגע, יש לכם, אתם צריכים לקבל בעצם הדבר הזה, צריך לומר, ההרבה והחגב, לא הג'וק הביתי, הם קשרים למאכל. התחלנו בגידול, הראל, הלכת לקשר. איך אתם גדלים את זה? מה שאנחנו עשינו, אנחנו פיתחנו שלושה אלמנטים עיקריים, כדי שמאפשרים גידול אינטנסיבי שלהם. סביבה מבוקרת אקלים שמאפשרת לגדל אותם כל השנה. קיצור האינקובציה של הביצים מ-40 שבועות לשבועיים, להגדיל את כמות המחזורים בשנה. וכלובים ייחודיים שמאפשרים גידול ורטיקלי, ניצול לשטח. מה אתה נותן להם לאכול? את הדבר הכי טוב שיש. עשב חיטה. רגע, ותגיד... ולמי אתה מוכר את זה? או, אנחנו מוכרים חגבים שלמים לשפים בארצות הברית ואירופה, ואנחנו מוכרים אבקת חגבים, חגב השלם תחון לאבקה, ליצרני מזון ומשקעות. רגע, אבל עכשיו מה העניין עם הכשרות? זה כשר. כלומר, נכון. אתה הצטלה, אתה... מי הרב שאמור לתת את ההכשר? הרב שמוביל את התהליך של קבלת הכשרות זה הרב רצבי. כן. הוא עשה סיור במתקן שלנו. הוא אכל? הוא אישר למומחים שלו לאכול את החגבים, אחרי שהוא בחן אותם. אמרת לנו שזה פרווה, שזה הפתיע אותי מאוד. כן. הם זה לא בשר? הם מוזכרים במקורות כפרווה, גם דגים הם פרווה. פרווה, דג, זה כמו דג. זה נראה לך דג. רגע, זה כשר. זה כשר. יאללה, הראל. יאללה, תפסיק את הברק. לא לשכוח לברך. מה מברכים? שהכל, לא? שהכל נעשה. שהכל נהיה בדברות. שימו לב. רגע, נעשה אבל טקס יפה. כן. אתה מסיר כנפיים ורגליים, אני אתן לך לעבוד קצת. שישאר לך מזכרת. אני אסביר לך אחרי זה למה מורידים אותם, אבל קודם תוריד. רגע, קודם אני מוריד את הכנפיים. רגליים. עכשיו זה, תראה אם זה כאילו בסדר. זה נראה לי שחוט היטב. כן, הנה, אני רואה לו פה שתי רגליים. תשאיר לך, אתה יכול להוריד. כן, אני לא רוצה את ה... אתה תנשנש את הרגליים. אוכלים גם דרגל? ועכשיו? עכשיו אפשר לאכול. אפשר לאכול. מה, עם הראש תאכל מהצד השני? ברוך אתה, אני אכול. כשהכל נהיה בדברו. אמן. כמו ביסלי. תקשיב בכל. עכשיו, שאלת למה מורידים את הכנפיים והרגליים? כדי שתתעסק איתם. למה שתית מיד משקה? זה יבש. אוי, יבש, טעים. טעים או לא טעים? טעים, טעים. אמיתי? כמו ביסלי. אני אבטר. הוא פחדן, היה פחדן. שימון, תאכל את חגב! אני איש פשוט, בחייך, אכלת... תחשוב, במקום לדרוך עליו. תוריד את... אני אוריד לך. תוריד לי. אני רוצה לראות אותך. הנה, אני מוריד לך את הכנפיים. תראה איך אני אוהב אותך, שימון. מוריד לך את הרגליים. בחרת לו זכר. זה, בחרתי לך זכר. מה, זה רע? זה... לא, לא, זה בסדר גמור, פשוט יותר קטן. זה בסדר גמור. כך. או מים! תכניס! במכה! טעים! אה?
מוזר. אתם רוצים? נאכיל את העולם עם זה. למה אתה לא אוכל? לא יצאת לי. מה היתרונות אם נתחיל לעשות מס פרודקשן מזה בישראל? זה ממש... הרי אומרים הרבה פעמים שאתה מגדל פרות, אתה יוצר בעצם את אפקט החממה. יפה. כי אתה גורם להתחממות גלובלית וכו'. מה זה עוזר לי שאני עובד על זה? הגידול של חגבים מבחינת ההשפעה הסביבתית הם הרבה יותר יעילים. תן לך קצת מספרים. לייצר קילו של בקר צריך 2,000 ליטר מים. לייצר קילו של חגבים צריך 2 ליטר מים. אתה מבין? פליטות גזי חממה. 98.8% פחות פליטות גזי חממה. שמעון רוצה להיות קאובוי של חגבים, הוא יזכן, הוא ייסע לפרפרים. אתה רואה אותו? בשבילו חגבים עפים. תודה רבה לך, דרור תמיד. תודה רבה, דרור תמיד. תראה מה נשאר פה לצאת, כמו טבח. טבח! מי לונג!